כאשר נמצא באחד הישיבות שסעיפים מסוימים לא התקבלו בהדות וחברות שונות, אז בואו תשמעו על איזה צעד הם הלכו. מטורף, שראיתי את זה בכיתי. לא האמנתי. והצעד היה להגביר מודעות על העניין של הקהילה הגיעה. אני רוצה להגיד לכם, באים אלי אנשים מהקהילה הזו, אני מחבק אותם, אני אוהב אותם, אני נותן להם את הלב ואת הנשמה שלי, בין נשים אחרי השיעורים, שאני מדבר לליבם, הם מנסים באמת באמת לשוב בתשובה, אני אומר לכם, ליבי ליבי איתם, שם עדי, ליבי איתם. באים אליי בחורים, ואומרים לי, הרב, אני לא אשם, זה היצר שלי, ואני מבין אותם, ואני מדבר איתם, ואני מנסה להבין אותם, אני לא יכול להבין אותם, אבל אני באמת מנסה להבין את המצב. הוא אומר לי, זה כמו שיש בחור שאוהב הרבה נשים. מה אני יכול לעשות? אני קשה לי עם זה, כי אני לא שם. יש דברים שבאים לדבר איתי, אני אומר, שמע, אני לא מבין בזה. אני מבין אותך, אבל אני לא באמת מבין אותך. כי לעולם לא הייתי מכור לאלכוהול, לעולם לא נגעתי בסמים או לא עישנתי, לעולם יש דברים שלא עשיתי אותם. זה אחד הדברים שאני מאוד קשה לי איתם, מאוד מאוד מאוד. מאוד, אני לא רוצה מאוד. אני פה נזהר בהתבטאויות, כי אני אומר לכם שיש אנשים מהם שפשוט רוצים שהתאווה הזאת לא תהיה להם. הם פשוט רוצים להיות, הם אומרים לי, אני רוצה להיות נורמטיבי, הרב. אני לא הולך למצדים, אני לא תומך בזה, ואני פשוט ליבי איתם. אבל תראו מה הבינו במדינה, שאחד מהדברים שמונים ילודה, זה כאשר אין דבר שנקרא חשמל. כדי שידלק לך אור בבית, צריך שקע ותקע. אילן שלנו מהנדס חשמל, הוא כמעט הנדסאי מוסמך, והוא יודע שלכל דבר בעולם צריך פלוס ומינוס. בשביל שיהיה פה חשמל, או בשביל שיהיו ילדים, או בשביל שתהיה המשכיות ואור ולא יישאר חושך, אני צריך פלוס ומינוס. אני צריך אדום לבן, אני צריך חיבור, פאזל. הבינו אותם אלה ששולטים על המדינה, הבגצים, למרות שהכרתי שופטים, גם בשבוע האחרון פגשתי שופטת בבית המשפט, שפשוט היה נעים לשמוע אותה. לפני חודשים הייתי בבית משפט ושמעתי שופט שפשוט היה נעים לשמוע אותו, אדם, לפני הכל בן אדם. כיף היה לשמוע אותו, באמת, אמנם בלי כיפה, אבל עם הרבה אהבת העם ואהבת הזולת, וזה היה ממש כיף לשמוע. אבל לצערי, מי שנמצא בסוף למעלה, אתם יודעים איך אמר לי מי שאמר לי, רבנו, את אוהב חיילים, איך אתה מסביר שהרמטכ"לים הם אנשים שאוהבים ערבים? אמרתי לו, אם הוא לא היה אוהב ערבים, הוא לא היה רמטכ"ל. אני אוהב חיילים. אני מטורף על הקצינים שלנו, על החבר'ה המפקדים שלנו, אני מטורף עליהם. אבל בשביל להיות רמטכ"ל אתה צריך להיות משהו שיש לך איזה אהבה לאלה ששונאים אותנו לצערי. בגלל זה הם כמעט התאחדו עם ערבים. לא אחד, שתיים. שלושה רמטכ"לים. אז גם בעניין החוק, מי שמגיע רחוק וגבוה, הוא צריך להיות שונא את הדת ואת ישראל, כנראה בשביל להגיע למקום כל כך גבוה. כי אם הוא לא יהיה שונא, אם הוא לא יהיה קיצון בצד השני של התורה והיהדות, אז הוא יישאר שופט רגיל בבית משפט השלום או המחוזי מקסימום. ותשמעו מה הם השיגו מסקנה לצערי. והמסקנה היא שיש לתמוך בקהילות הללו. שהרי הקהילות הללו אין ילודה מהם. אין המשכיות מהם. ולעתיד לבוא כאשר ייפטרו מן העולם, בלשון שלהם ימותו ויעזבו את הכדור, הרי ייקברו ללא המשך. הרי אותם אנשים שיש להם משיכה לצד שלהם, בסופו של דבר היום, כן, הם מביאים ילד מבחוץ, או באיזה, הם משהו פונדקאית, או איך שלא קוראים לזה, אבל בטבע הדברים, אישה ואישה, או גבר וגבר, לא יכולים להביא ילודה. ולכן יש להגביר את המודעות על הקהילה ולתמוך בה
ולהרבות בה, וכולי וכולי וכולי, וזה מה שעושים היום. יש לך מצעד בכל עיר. יש לך מודעות לקהילה, ואם אתה מדבר עליה, חוסמים לך את הערוצים, משתיקים אותך, לא נותנים לך לדבר חס שלום, סותמים לך את הפה, למה? כי אנחנו יותר לא רוצים את הדבר הזה שנקרא אבא ואמא משפחה, זה משפחה. אנחנו לא רוצים משפחה. אנחנו רוצים זוג. שהזוג הזה יסיים את הכדור עם התאוות שלו והנאות שלו, ולא יישאר מזה שום דבר. כי ככה מדללים אוכלוסייה. ואני רוצה להגיד לכם, שבאחד מהפרוטוקולים המזעזעים, משפט שאני מאוד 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 נזהר בלהתבטא על מה שאני חושב עליו. והמשפט הוא כזה, שיש להפיץ ויש לפרסם בשלטי חוצות ובחוצות העיר, ולאפשר לאותם הקהילה שסופגת ביזיונות על לא עוול בכפה, יש לתת להם את הכוח להמשיך בדרגם ולהפיץ את אמונתם ותאוותם, שהרי היא זו שתוביל לדילול הילודה בישראל. ויש להפוך את ישראל דווקא לבירת אותם אנשים. והיום תל אביב היא בירת הקהילה הלהט"בית, שמכל העולם מתכווצים כאן, ושלושה ימים עושים מסיבה מטורפת של אותם אנשים, כדי שעוד אנשים יסתכלו ויבינו, ויבינו שזה נורמלי, ויהיו כמוהם בשביל סיבה אחת, מטרה אחת, שיהיה דילול אוכלוסין. לפרק את התא המשפחתי. ולכן יש לשנות את כל המושגים שעד היום היו מובנים ונשמעים. וזה מה שעשה עכשיו אמיר פרץ, ימח שמו. הוא שינה את השילוט במרחבים ציבוריים ובמקומות של משחקים לילדים, כגון גני ילדים, מקומות ציבוריים עם מתקנים לילדים. השלט הוא כבר לא אמא נותנת יד לילד. זה היה אמא עם כזה סמלה וילד עם שתי רגליים. היום השלט הוא אדם שלא ידוע אם הוא גבר או בת. שתי ידיים וגוף ישר, מחובר. אין סימן של רגליים. וגם הילד, שתי ידיים וגוף אחד ישר מחובר. אין סימן שזה זכר או נקבה, זכר או נקבה. זאת אומרת, זה כבר לא משנה. כי גם במערכת הביטחון וגם במקומות ממשלתיים, אנחנו צריכים להכניס לתודעה שאין יותר את המושגים אבא ואמא, אלא הורה אחד, הורה שתיים. וזה מה שקורה בישראל 2021. לכל אלה אוהבי, תומכי ומתי על הציונות הארורה שמטרתה לדלל את עם ישראל ובעיקר את התורה.